אוקיי, שלום. אני אראה לכם איך פותרים קובה הונגרית, אבל רק צבע אחד. אז אני בחרתי צבע ירוק. קודם כל מה שאתם צריכים זה לעשות פלוס, או להתחיל בשורה. כפי שאתם רואים שיש לי שורה. אז אתם לוקחים את כל הירוק שלכם לצד אחד שאתם בחרתם. אני בחרתי כזה, ככה, זה מה שיצא לי. עכשיו יש לי פה 3 חלקים, וחלק למטה וחלק באמצע. אז בשביל שעשים את החלק הזה שבאמצע לפה, אתם צריכים להוריד חלק אחד האמצעי למעלה, אחד להרים, ואז להזיז אותו לצד. והנה החלק, רגע, הנה החלק התחבר. עכשיו חסרים לכם 2 חלקים. אם החלקים שלכם למטה, אז זה אומר שאתם צריכים לעשות ככה ולהעלות את זה למעלה, ואז אתם מחברים את זה עוד פעם. רגע, סליחה, נתחיל. ואז אתם מחברים, ועכשיו יהיה לכם 4, כי אתם רוצים להזיז את מה שהיה חסר לכם. ואז אתם מרמים זה ככה, ועוד פעם נשאר לכם 3, ואז נרם את זה למעלה עוד פעם. סליחה, תקוע לי קצת. אוקיי, אחרי שהרמנו נשאר לנו אחד כזה, אז אתם מזיזים אותו לצד שהוא לא ירד מתחת, ואתם מעלים את זה, וחסר לנו עוד פעם 3 חלקים. אז מחפשים. אחרי שמצאנו את זה, והקובה יש לנו כאן, אז אתם מורידים אחד כזה למטה, סליחה, אחד כזה למטה, ואז אתם שמים אותו במקום. זאת אומרת שאתם צריכים ככה להוריד, להזיז לצד ולהרים, ויש לכם ירוק ו2 כחולים, והשתי הירוקים שלי עכשיו הם למטה, אז פשוט תעלו אותם למעלה. אחרי שאתם העליתם אותם למעלה, יש לכם פה, אתם רואים 3 חלקים חסרים, אז אתם מורידים עוד פעם, אמרתי לכם, ומסובבים ומעלים, ואז חסרים לכם עוד כמה חלקים. ובשביל לחבר אותם, שנייה, סליחה, שנייה, רגע, יש לי פה בעיה. אוקיי, סידרתי. שנייה, סליחה, נזיז את זה לצד, נעלה את זה למטה. אוקיי, עדיין נשאר לנו 3 חלקים, אז אנחנו רגע, אנחנו נוריד ונזיז לצד ונעלה, נשארו לנו עוד פעם 3 חלקים. ועכשיו אנחנו נחפש משהו שיוכל להתאים. כל מה שאתם צריכים לזכור זה למצוא את הירוקים מהר. שנייה, אוקיי, הנה אתם מזיזים ואז מעלים, ואתם רואים שחסרים לכם 2 עוד פעם. מורידים לצד, מעלים, כל מה שצריך להוריד ולעלות, ואז חסר לנו אחד שהוא למטה, אז אתם עושים ככה, שנייה, ואת 2 אלה אתם מזיזים לצד, ואת הזה שניסינו כמעט לעלות עד הסוף אתם מעלים עד הסוף, ואז אתם מעלים את כולם, ואז אתם מורידים את זה למטה, ואז בצד אתם רואים יש לנו את 2 ירוקים, אתם מסובבים, מעלים, ואז יש לכם ירוק. אז יאללה ביי. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד צבע, אז תרשמו לי בתגובות.
יאללה ביי. יאללה ביי.